מסתכלים ממש על הנקודה הזאת. כן, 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 כן. זה היעד שלכם? זה היעד. היעד שלנו היה מוצב חיזבאללה, שהיה, כן, יודע, 100 מטר, הוא גג 150 מהשער שם. הרכב הזה ועוד רכב יום אחד הגיעו, פשוט התחילו להרביץ במשך כמה שעות, רוורסים לשער וחזרה למוצב. רוורסים לשער וחזרה, רוורסים פראיים לאורך, אני יודע, 100-150 מטר האלה. Le Hezbollah vérifiait la vitesse de la réaction de Tsahal sur ce poste. טלטל בשער ועומד ליד, באזור הבטונדות, בשער הצהוב. באזור הזה? כן. עומד ו... ומסתכל על השעון? עומד, מחכה לג'יפ, עומד, נשען, מחכה לג'יפ, מדי פעם מעיף מבט בשעון. Ce soldat transmis les photos et les comptes rendus à ses supérieurs, mais ces derniers n'y ont pas prêté attention. כשאתה מציף דברים כאלה אחורה, הוא מדווח בקשר, מה שאתה רואה, זה זוכה במקרה הטוב לחוסר יחס, במקרה הרע לנזיפות של אל תפריעו לנו. ותמונות, אתם מתעדים את הכל? הכל מתועד בווידאו ובסטילס. לאן אתם מעבירים את החומר? ברמת היחידה, מודיעין יחידה, מה שעשויים זה הלאה, אני לא יודע. המסר שאנחנו מעבירים הוא בדיוק מה שאמרתי לך עכשיו, שהולך להיות שם משהו. הולך לקרות שם משהו, משהו מתבשל שם, הם מכינים משהו. וזה כמה זמן לפני החטיפה? שבוע וחצי, שבועיים, משהו כזה. תסכל אותך לראות את זה? הורג אותי. הורג אותי, אני מחזיק את זה בבטן כבר שש שנים. חשבתי, אני יודע שאומנם קרה המקרה, אבל אולי הפיקו לקחים להלאה. אי אפשר לשמור את זה יותר. תשמע, החבר'ה מדברים על זה בינינו לבין עצמנו, אנחנו נפגשים עדיין, מדברים על זה, וכולם דופקים את הראש בקיר. איך זה שלא עשו שם כלום? איך זה שזה קרה?